פרק שני, בעצם לא עשיתי הפסקה. אני מקליט את זה, רצו... וואו, אנדרמנים על הירח. גאוני. גאוני, עמית. TNT, מה אפשר לעשות עם TNT? יש שם ספאונר של חד... וואו. הירח, כן, הבנתי את זה. תאמרי שאני... אני אחתוך קצת אבנים ואני חוזר אליכם. חצבתי קצת אבנים, אתם רואים, המכות שלי כמעט נשבר. אני שוב בא וקורא למחאה על הסכינים של סנטה קלאוס בחנוכה. עוד לא קריסמס. שימו סכינים של ישראלים, לא יודע, אפילו... משהו... סכין של סופגניה. פשוט לא סכין של סנטה קלאוס. טוב? בואו נראה שוב את הצ'לנג'ס, נראה מה עשינו, מה לא. קאבלסטון ג'נריטור, יש? עול ביום, לא. סטרקצ'ור, לא, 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 לא. מוב טראפ. דיימוצו, לא, לא, לא. אוקיי, אחד מתוך 10. וואו. מתקרבים. מה אני יכול לעשות עכשיו? בואו נעשה גשר לאי הזו, שם ראיתי שיש שם ספאון של חזירים. אוקיי. יש שם גם סקלטון, זה יכול לעזור לי עם בון מיל. רק מפחד שהוא יירה בי ואני אפול מהאי. מהפלטפורמה, או מהגשר, כן. קרוב. סקלטון עדיין שם. ויש שם רכביש. טוב שיש לי חרב, אני לא רוצה גם להשתמש בצ'יין ארמור. נראה לי זה... צריך את זה לאנשהו. וואו. ספאונר של זומבי. מה? למה הם לא... למה הם... מוזר. למובים לא היו קופצים ככה. למובים יש AI מסוים. טוב. יש פה פרה. לא! הזיר נפל. מה עשית למובים האלה, עמית? הם לא חכמים? כאילו... תראה, הם נופלים. אל תיגעו בפרה. אל תיגעו בה. מי הפיל את הפרה? מי? דני, זה אתה? דני, אתה הפלת את הפרה? זומבי, בשר זומבי ביד. כמה אירוני. וואח, אני חייב עוד קאבלסטון, זה לא יעבוד ככה. טוב. יופי. זה הספיק. בואו נרוץ לשם. יופי, גם יום הזומבים שרפו. זומבים בעשר יום? זומבים בעל, אני אומר לך, זה אירוני. אני אומר לכם. טוב, אתה? קח קאבלסטון. נראה שהם לא יכולים להחזיק קאבלסטון. אוקיי. יש פה ספאונג שזו... להרוס אותו? לא, אני חושב שאני אעשה מזה חווה. אבל את החזיר... יש לי חיטה, אני אביא אותו אליי. יש פה גם מים, אני צריך... ויש פה גם עץ, אוקיי. אני יכול להכין ככה ספלינג מגוון אחר. וואו. אנדרמן גאון. אנדר פרל? לא. או, הרעש הזה. כמו סלנדרמן. הרגתי אותך, תפסיק עם הרעש הזה. עכשיו מתחילים עם הפלוצים. טוב. אז כן, אני צריך אוכל, אוכל, אוכל. וחיטה, הנה החיטה. בואו נביא את החזיר לאי שלנו. בוא חזיר. חזיר? חזיר. מה חזיר? אתה רואה אותי? מה חזיר?
אדון חזיר? אדון חזיר, הנך רואה אותי? אני מחזיק חיטה ביד. סליחה? אולי לא ראית אותי, אני מחזיק חיטה ביד. לא. חזיר, אתה בסדר. אם רק תתקרב אליי, זה יהיה בסדר. חזיר, בוא לכאן. חזיר, אתה יכול לעשות את זה. זה קרח בסדר, אתה יכול לעשות את זה. אתה יכול. חזיר? חזיר? לא. חזיר, בוא. חזיר, אתה יכול לעשות את זה. אם חייבים לעשות את זה, חייבים לעשות. ביי חזירי. טוב, זה בטח יקפה חזרה. בוא נקרא... הוא בטח ייווצר בחזרה, זה לא... יש פה דשא. אז בואו נקרא את העץ. יש פה עוד ווד. ונוריד גם את זה. אבל אני רוצה להביא מפה את הגראס, כי אני רוצה לעשות משהו בעצם עם האי הזה. יש פה ספאונה של זומבים, אני יכול להפוך את זה לאחל של חווה. יש גם את האי של המכרה שם, אני רוצה לראות את זה. כשאני אומר לראות, אני מתכוון לפוצץ את זה ב-TNT. כן, נראה מגניב. אוקיי. אך, אני חייב להכין כלים חדשים. אוקיי. מה? שנייה. מה זה שמה? יש פה... זה הסיקרט בדרוק. לא חשבת על אופטיפיין, עמית? לא חשבת? אוקיי. בואו נלך מפה לפני שהזומבי יחזרו. אוקיי. יש לנו פה כבשה. מה אנחנו צריכים לעשות? בואו נראה את הצ'אלנג'ס, נראה מה הוא צריך לעשות. All the biomes, structures, melon farm, pumpkin farm. אני מניח שזה באחת מהתיבות, אבל איפה יש את תיבה? אולי אני אחד מקוש שתי אימונד. לא, יש שם ראש של וויטר. פסל גדול ומגניב של וויטר. יש פה את האי של הספאונר. מפחיד טיפה, לא חושב שיש שם תיבה. או, אוקיי, זה היעד הבא. קדימה. קדימה.